ברוכים הבאים לסטודיו של שרה שורקי. הסטודיו ברחוב הפורצים 26. שרה, בוגרת בצלאל, מציגה בתערוכות בארץ וברחבי העולם. הסטודיו משמש בית מלאכה לייצור הכלים ולתצוגה. כאן תוכלו למצוא כלים פונקציונליים שימושיים וחפצי אמנות ייחודיים. ניתן לרכוש פריטים לתצוגה וכן כלים ואובייקטים בהזמנה אישית. עוד בסטודיו, ערכים מצוירים לחיבוי בעיצוב, על פי תאבכם האישי. הסטודיו מציע סדנאות למידה חווייתיות לכל המשפחה, לימוד על אובניים וטכניקות שונות. בואו ותיהנו.